סילברפלאג, סרטון הדרכה. סילברפלאג הוא המוצר הרפואי פטנט המיועד לאיתום מערכות השתלים הדנטליים. חומרים כמו טפלון, כותנה, גוטה פרקה ושעבה אינם מאושרים לשימוש עבור מטרה ספציפית זו. השימוש בהם אינו חוקי בחלק מהמדינות ואף ננקטות סנקציות כנגדו באירופה. סילברפלאג הוא מוצר רפואי קלאס 2A, תואם לתקנות האיחוד האירופאי למכשור רפואי UE745 משנת 2017. הוא מתאים לכל מערכות השתלים הדנטליים, אמין וקל לתפעול. סילברפלאג מגיע ארוז בשתי אריזות בליסטר נפרדות עם הוראות שימוש ו-20 מדבקות המאשרות את השימוש בסילברפלאג עבור כרטיסיית הטיפול של המטופל. כיצד נשתמש בסילברפלאג? צורתו המחודדת של סילברפלאג מאפשרת את התאמתו הנכונה לכל עומק וקוטר של פיר כניסת בורג חיבור. ניתן לוודא באמצעותו את מד העומק ולהעריך את הקוטר המרבי שלו. אנחנו ממליצים על שימוש בזונדה פריודנטית. חיתכו את סילברפלאג להתאמה המושלמת כך שימלא את פתח הכניסה ויהיה צמוד לחלוטין לדופן הצדדי הגדול ביותר. נקו את משטח השתל עם המכשיר המתאים והסירו את הביופילם עם מיקרוברש או מברשת גלילית. את המבנה או הכתר יש לחטא ולשטוף ביסודיות עם סלין סטרילית. התקינו את השיקום על השתל והבריגו לטורק הרצוי. הצמידו את הסילברפלאג המוכן עם זונדה והכניסו אותו הישר אל פיר ההברגה. הוסיפו דחיפה קלה בעזרת פלאגר. לסיום, יתמו את הפתח עם סילפלואו, חומר מוקשה אור יהודי שמאפשר סגירה הרמטית אך ניתן להסירו בקלות בעת הצורך. זה חשוב במיוחד במערכות שיקומים וברגים. זכרו, יש לאשר את השימוש בסילבר פלאג עם הדבקת המדבקה וכרטיסיית השתלים שתועבר למטופל לאחר הטיפול. כיצד נסיר את הסילבר פלאג? הוצאת סילבר פלאג פשוטה בדיוק כמו השימוש בו. כל שעליכם לעשות הוא להסיר את שכבת החומר מבחוץ. הצמידו את הזונדה אל הפלאג ומשכו אותו החוצה בתנועה סיבובית. טיפים יעילים. לאחר שחתכתם את הסילבר פלאג והכנסתם אותו פנימה, ייתכן שהוא יהיה ארוך מדי ולא ישאיר מספיק מקום לשכבת הקומפוזיט או הסילפלואו. במקרה כזה ניתן ללטש מעט את הסילבר פלאג עם מקדח יהלום עד לקבלת החלל הרצוי. אם מדובר בגשרים עם מספר אלמנטים, ניתן לקחת סילבר פלאג אחד וליצור ממנו כמה חלקים. בדוגמה זו, גשר על גבי שני שתלים, מספיק שנסיר את החלק הדק ביותר. שני חלקים שמתקבלים המתאימים בצורה מושלמת לקוטר הנדרש. התוצאה לפניכם. סילברפלאג. לשמור על השיקומים, לשמור על בריאות המטופלים.